חברת הכנסת מתי יוגב, הליכוד, שלום. שלום וברכה נדב. ברכות על התפקיד החדש. נכנסת השבוע לכנסת כחברת כנסת. רצית את זה הרבה זמן. כן, רציתי את זה הרבה זמן. עבדתי בשביל זה. ואני מקווה מאוד שגם אצליח להגשים את מה שאני רוצה לעשות כאן. איך אפשר להצליח בתקופה כל כך קצרה ושעוד שזו תקופה של פגרת בחירות? הבחירה שלי כאן נובעת מעבודה מאוד קשה קדם בחירות. אני רואה פה איזושהי המשכיות לפעילות שלי במשך הרבה שנים. אני מעל שני עשורים פעילה ציבורית. בחמש שנים האחרונות אני יושבת ראש עמותה לשוויון הזדמנויות בחברה הישראלית. תמיד תמיד פנויה לפניות ציבור ומטפלת בזה. ומה שאני רואה את זה עכשיו זה שאני אמורה לנצל את ההזדמנות שניתנה לי כדי להמשיך עם קצת יותר כלים. לעשות את מה שעשיתי כל הזמן. ויש כלים בזמן פגרת בחירות כאן בכנסת לעשות את הדברים האלה? בהחלט כן. גם כשאתה פונה לגופים הרלוונטיים כחבר כנסת, התשובה היא מיידית, התשובה היא הרבה יותר עניינית, היא הרבה יותר מכילה. כשאתה פונה כיושב ראש עמותה, אז דוחים קצת, ואני נלחמת, אבל עדיין, זה לא אותו דבר. כן. אני אנצל את, את הטייטל הזה לא לצורך שורה ברזומה, כמו שכולם חושבים. בואי נדבר על מתי יוגב, ספרי לנו, לצופים שצופים בנו עכשיו, מי את, מאיפה את מגיעה? אוקיי. שמי מתי יוגב, אני גרה בעמק חפר, ביישוב קהילתי שנקרא בת חפר. אני אמא לשלושה ילדים, עומרי, אוראל ושרון. ואני סבתא לשלושה נכדים, אילי, ניטאי ומיה, נשואה למוטי יוגב. מוטי ברשתות יוג... החברתיות לאחרונה דיברו על זה הרבה. מוטי יוגב לא מהבית היהודי. לא מהבית היהודי. אבל מוטי יוגב ומוטי יוגב תופס נכון. ברשתות החברתיות. זה תופס ותפס גם כשהתחתנו, בעלי היה שחקן ומאמן כדורגל. וכשהתחתנו, אחד הכתבים המקומיים אמר שהרווק המושבע מהרצליה, מתחתן עם מתי, ומתי ומוטי, תחשבו על זה, זה מנצח. אז זה הוכיח את עצמו, אנחנו כמעט 40 שנה ביחד, מפרגנים זה לזו, הוא עומד מאחוריי, אני זוקפת לזכותו את היכולת שלי לנצל את המשאבים שניתנים לי, את החוזקות שיש לי לטובת האחרים, ולהגשים בעצם את עצמי בפעילות הציבורית שלי. אז אמרת שאת עוסקת בפעילות ציבורית לאורך השנים. חברת ליכוד כמה שנים? שבע שנים. שבע שנים. איפה לפני? הייתי בקדימה משנת 2007. זאת, למעשה שם התחלתי את הפעילות ברמה הארצית. הייתי חברת המועצה האזורית עמק חפר, מחזיקה תיק מעמד האישה, ובמסגרת הזו הייתי אמורה להכניס בתוך פאנל של נבחרות ציבור כמה וכמה נבחרות ברמה הארצית. ואז הכירו לי את ציפי לבני, בזמנו הייתה שרת החוץ, ומשם הכל הפך להיות היסטוריה. היא ביקשה ממני להצטרף לתנועת קדימה. הלכתי, קראתי, שמעתי, קצת הצטערתי שיש בינינו פערים שהיו בבית המדיני וביטחוני, אבל מצאתי את עצמי מקבלת פלטפורמה חברתית נהדרת, וניצלתי אותה אטום. כן. זהו, וכשקדימה, מה שנקרא, נמחקה מהמפה הפוליטית, חשבתי לעצמי, את הדרך הבאה שלי אני צריכה לבחור בין ימין לשמאל, שום מפלגת אמצע, מצב רוח, מפלגת נישה, אני רוצה להחליט. ומכיוון שבאתי מבית ימני בדעות המדיניות הביטחוניות, בחרתי מן הסתם באופן טבעי במפלגת הליכוד, מה גם שבא לי חבר מרכז ליכוד כבר מעל 20 שנה. אז היה לי מאוד קל. ובפריימריז האחרונים שהיו התברגת במקום ה-40? 39? זה היה 39-40, אני כבר לא זוכרת, כי היו כל מיני משחקים עם ה... בצד, זה היה נדמה שזה רחוק מאוד ממימוש, אבל בעקבות התפטרויות של שרים, חלק מהנורווגיה מרוחן, החלק שעזבו להיות שגרירים, ושורה של חברי כנסת שעזבו למפלגה אחרת, לתקווה חדשה. נכון מאוד. אז הנה נכנסת לכנסת. נכנסתי. אני אומרת שהדבר הטוב ביותר שקרה בתוך המהלך הגרוע הזה, זה שאני כאן, ואני אשתדל במעט זמן שיש לי
לשנות לפחות מבחינתי את התדמית של נבחרי הציבור כאן. כולם חושבים שנבחרי ציבור יושבים פה במזנון הכנסת, ואני יודעת שהעבודה כאן היא קשה, ואני יודעת שמי שרוצה לבוא לעבוד באמת, זה המקום. אז בואי נדבר על מה את רוצה לעשות. אוקיי. מה את מבקשת לקדם? כפי שציינתי, אני כבר במשך 5 שנים מקדמת את נושא שוויון הזדמנויות בחברה הישראלית. זה מאוד חשוב לי. אני רוצה לתת הזדמנות לאנשים החלשים בחברה. אני רוצה להיות להם לפה, אני רוצה לתת להם במה באמצעותי. אני רוצה לנצל את הכוח שלי לטובתם. ככל שרק אפשר, זה מה שאני אעשה בשלושת החודשים הבאים. תראה, את מדברת מאוד יפה, אבל זה באיזשהו מקום מאוד גבוה. נכון. מה בפרקטיקה עושים? בפרקטיקה אני אתן לך דוגמה, דוגמה מהשטח. התקיימה אצלי פגישה, באמת בעניינים אחרים, ואני מקבלת טלפון מבעלי. יושבת לפניו גברת מקסימה, אני לא הכרתי אותה קודם, ובוכה ומספרת לו שיש לו 2 ילדים על הספקטרום, ושניהם צריכים להיקלט למערכות חינוך. והיא גרה בעיר מסוימת, סמוכה למוסד חינוכי, ששם היא רוצה שהילדים שלה ילמדו, ולא נתנו לה. הסיבה הייתה זה שמשריינים את המקומות האלה לבני מושבים וקיבוצים. בוא נגיד שנכנסתי שם, כי אני לא חושבת שצריך לשריין מקומות לבני מושבים וקיבוצים, אני חושבת שצריך לשריין אנשים שצריכים. נכנסתי לתמונה, פתרתי את הבעיה, הבן שלו לומד בבית הספר שם, ומבחינתי השגנו הישג עצום. אז זה נשמע כמו סיסמה וקלישאה, אבל כשאתה אדם רגיש ושאתה אוהב אנשים ואתה לא נרתע מחיבוק ומנשיקה, למרות שיש קורונה, זה מה שאתה עושה, זו עבודה מהנשמה. אני אומר רק שאת לא אומרת לעשות את זה עכשיו, את החיבוק והקורונה. לא, ממש לא. והנשיוך בקורונה. אני נזהרת, זה מאוד קשה לי, אבל אני נזהרת. בוא נדבר על המשפט, צמד המילים שאמרת קודם לכן, מהלך גרוע על הפרישה של חברי הכנסת מהליכוד, גדעון סער, מיכל שיר, שרן השכל וזאב אלקין, מקימים מפלגה חדשה, תקווה חדשה, לא סתם היא נקראת תקווה חדשה, אלא לתת לציבור הישראלי תקווה חדשה, אבל את יודעת, הם ליכודניקים, כל האנשים שאמרתי, שנים בליכוד, ואת גם צריך לומר, אחת מהתומכות של גדעון סער, בפריימריז האחרונים. נכון. אני אחלק את השאלה שלך לשניים, בסדר? נתחיל מהמילה תקווה. בכל מערכת בחירות, כל מפלגה חדשה שפותחים, קוראים לה משהו בתקווה. יש במילה הזאת איזשהו קסם שמנסים להגיע ללב של הבוחרים. התקווה האמיתית זה קודם כל להסתכל מי עובד בשבילך לאורך זמן. אני מסתכלת על אנשים, על נבחרי ציבור, אני רואה את נבחרי הציבור בליכוד, ואני הייתי משתמשת בכלים שיש לי באמצעותם. ואני חושבת שיש פה אנשים שנותנים המון תקווה לאזרחי מדינת ישראל, ויש פה איזשהו עיוות בתדמית שיש להם בתקשורת. אני אנסה לעשות את הכל כדי לשנות את זה. לגבי העזיבה שלהם, אני תמכתי בגדעון סער כל זמן שהוא התמודד בתוך המפלגה. ברגע שהוא החליט לעזוב את המפלגה, אני חושבת שברגע הזה הוא חשב על עצמו. הוא חשב על עצמו ועל העתיד הפוליטי שלו. כאן הוא הפך מבחינתי להיות לא רלוונטי. אני עומדת מאחורי ראש הממשלה שלנו, בנימין נתניהו, ואני אעשה הכל. למה תמכת בו בפריימריז, אפשר לשאול, ולא בבנימין נתניהו? היו שתי סיבות. אחת, חשבתי באמת שזאת הדרך שלנו לעשות איזשהו שינוי. ודבר שני, צריך היינו... לעשות שינוי בליכוד? לא, אני הייתי מושפעת, די הייתי מושפעת גם מהתקשורת, מהלחץ החברתי הזה שהופעל עלינו, שאולי כדאי לעשות שינוי כזה או אחר. אבל אני חושבת שברגע שבחרתי את הבחירה שלי ולא הצלחנו לעשות את זה בתוך הליכוד, זה הפך להיות לא רלוונטי. זהו, קיבלתי את דעת הבוחרים בליכוד. זאת אומרת, אם ראש הממשלה נתניהו מחליט על פריימריז בתקופה הקרובה, את הולכת איתו או שתלכי עם מועמד אחר שיביע נכונות? בוודאי שאני הולכת איתו. זאת אומרת, אני חוזר למילה תקווה ולרצון לעשות שינוי, את אומרת, אז בזמנו זאת הייתה טעות, כלשונך. זאת הייתה טעות, בוודאי שזאת הייתה טעות. בדיעבד אתה לומד שזאת הייתה טעות. אילו הייתי יודעת מראש שגדעון סער יעזוב את המפלגה, אני לא הייתי תומכת בו. אני כרגע מצטערת בכל שנייה על זה שעשיתי את זה. אם הייתי יודעת שזה מה ש... הוא דיבר איתך על מהלכים שהוא מתכוון לעשות, או שלא ידעת וזה הפתיע אותך? קודם כל הוא לא דיבר איתי, אנחנו לא חברים ברמה הזו.
אבל כן היו אנשים שניסו לקשר בינינו, ואני עדפתי את זה בצורה חד משמעית. אני לא מתכוונת לעבור למפלגה שלו, לכל מפלגה אחרת. Once הם החליטו לפרוש, אז אני משחררת אותם, ואני אומרת שיעשו מה שהם רוצים. אני מגיעה באמת בכל הכוח לעזור למפלגת הליכוד, ולעזור לבנימין נתניהו לנצח את הבחירות האלה. הקהלים שאני מטפלת במשך השנים האחרונות, אלה קהלים שלא תמיד היו מצביעים ליכוד. הם קהלים שפתאום מבינים שהליכוד הוא המענה האמיתי שלהם, ואני מחברת. ותראי, הם אומרים אותם אנשים שפרשו מהליכוד והחליטו להקים תקווה חדשה ולתת לציבור, הם אומרים דברים מאוד קשים על הליכוד של היום, שהליכוד שינה את פניו, זה לא אותו ליכוד כמו שהיה פעם. זאב אלקין בנאום לציבור מאוד קשה על התנהלות ראש הממשלה נתניהו. את לא רואה מזה שום דבר? את רואה את הדרך אחרת? אני מצטערת על איך ש... כן, אני מצטערת על איך שזאב אלקין עזב את התנועה שלנו. אני חושבת שהייתה לו הזדמנות להביע עמדה בזמן שהיו פריימריז. אם כל כך לא היה לו טוב, ואם הוא חשב את המחשבות הללו, הוא היה צריך להביע עמדה בזמן הפריימריז. אנחנו מפלגה דמוקרטית, יש לך חלון הזדמנויות להביע עמדה, לחרוץ את מה שאתה חושב שצריך לעשות, והוא לא ניצל את זה. לקראת הסוף, כשפתחו מפלגה חדשה, פתאום הכל לא בסדר. בוא, אני לא מקבלת את זה. קשה לי עם זה, מאוד. אני חושבת שאדם צריך ללכת עם האמונה שלו, האדם צריך ללכת עם עצמו ולהאמין במה שהוא בחר קודם, וכל יום ללכת לישון בהרגשה שאני עשיתי את מה שאני רוצה, את מה שאני שלם איתו, לא את מה שנכון לי. קודם כל אמרתי, טובת המדינה מעל הכל, טובת התנועה שלי היא אחר כך, ורק לאחר מכן אני חושבת מה טוב בשבילי. כרגע אני נלחמת על טובת התנועה שלי, כי אני חושבת שהמעשים שנעשו והקמת המפלגות האלה מביאות באמת איזשהו אסון או אפילו חוסר ביטחון בהקמת ממשלת ימין עתידית. אני אעשה את הכל כדי שזה לא יקרה. אז כשאנחנו מדברים על פריימריז כן או לא לקראת הכנסת ה-24 בעוד פחות מ-90 ימים, זה משהו שצריך לעשות היום בתנועה, או שהיום נכון לתנועה ולטובת התנועה לא לקיים פריימריז? יופי. אז אנחנו שוב חוזרים על המדרג הזה שציינתי קודם. קודם המדינה שלנו, אחר כך התנועה ואחר כך מתי יוגב. אם תשאל אותי בשביל מתי יוגב טוב או לא טוב פריימריז, מצוין פריימריז. אבל טובת התנועה אומרת לנו את שנכון... את חושבת שמצוין כי את חושבת שתוכלי להשתדרג? חד וחלק. מה שונה הפעם? א', החשיפה שניתנת לי במשך 3 החודשים הללו. אנשים מתקשרים אליי, אנשים שלא הכרתי קודם, מברכים אותי, מקבלים אותי בברכה לתפקיד החדש, ויש לי יותר הזדמנות מאשר כל מתמודדת אחרת שתתמודד על המשבצת של הנשים החדשות, אבל אני אאלץ לוותר על זה אם ישאלו לדעתי, כי אני חושבת שנכון לרגע זה לא נכון, ולא נכון וטוב לתנועה פריימריז. ואם זה יהיה בסדר ונסתדר, אז אני קופץ אותך לשלב הראשון במדרג שאמר, טובת המדינה. טובת המדינה היא שראש הממשלה יהיה עם 3 כתבי אישום? אני חושבת שהדברים האלה נחקקו בחוקים. אם מותר לנו שראש הממשלה יעמוד עם כתבי אישום... זה נחקק בחוקים, כי אני לא חושב שהמחוקקים אי שם חשבו שבאמת יהיה ראש ממשלה עם 3 כתבי אישום, וגם אם כן, אז ברמה המוסרית אולי הוא יעזור. אז לא, בואי רגע נצא מהעניין של החוקים. אנחנו ראינו ב10 החודשים האחרונים, כן. שאנחנו יודעים שלראש הממשלה נתניהו יש 3 כתבי אישום. ראינו את ההתנהלות המשפטית שלו במקביל להתנהלות בקורונה, ואנחנו רואים את איך ההתנהלות לקראת המשפט בחודש ינואר. האם היום את יכולה לומר שטובת המדינה היא שראש ממשלה יהיה עם 3 כתבי אישום? ברור, אני דווקא מסתכלת על ההישגים האדירים של ראש הממשלה בתקופת ההתנהלות המשפטית שלו. יש לראש הממשלה היום הישגים מדיניים מצוינים שלא היו כדוגמתם במשך כל העשורים האחרונים. ההתמודדות שלנו עם הקורונה, עם המגפה הזו, מדוברת בכל העולם. אנחנו נמצאים באמת בהתנהלות מול דבר שהוא לא מוכר, וראש הממשלה מנהל את זה ביד רמה. ואני מאוד מעריכה את זה על זה שהוא עושה הפרדה מלאה בין החיים הפרטיים שלו לבין האחריות שיש לו כלפי המדינה. אני חושבת שכלל אזרחי המדינה צריכים אומר להבין את זה. אומר זאב אלקין שעזב את הליכוד והיה מקורבו כן. של ראש הממשלה בנימין נתניהו, שזה לא נכון, כי כל ההתנהלות שלו בהיבט המדיני, בהיבט של הקורונה,
מושפעת מהעניין הזה של המשפט, שלא היינו צריכים להגיע לארבע מערכות בחירות. לא, אני חושבת שארבעת מערכות הבחירות האלה לא נבעו בגלל הצעדים המשפטיים שלו, אלא כי... זה מה שאלקין אומר, שנכנס אליו לחדרו בדלת ו... הציבור צריך לקבל הכרעה בין ימין לבין שמאל. אני קוראת ככה כי אני יודעת מי זה השמאל היום, אבל אני אומרת בין ימין לבין שמאל. הציבור צריך לקבל הכרעה. מי שימני צריך להגיע למפלגת הליכוד, להצביע לתנועת הליכוד ולחזק אותנו כדי שנצליח להקים את הממשלה הבאה. באמת בהרכב חזק ומנצח. התקווה החדשה זה לא ימין? יכול להיות שכן. גדעון סער זה לא ימין? אם הם ירצו בהמשך, הם פסלו אותנו, לא אנחנו פסלנו אותם. אם הם ירצו להצטרף לממשלה הזו שתכונן על ידי ראש הממשלה שלנו, בבקשה. והשמאל, מבחינתי, מי שחושב שהוא שמאל, שמאל צריך להכריע. לוקח אותך רגע לתרחיש ליום לאחר 23 במרץ. כן. ראש הממשלה נתניהו, לא המפלגה, או את יודעת, המפלגה הגדולה, אבל לא מצליח להשיג 61 מנדטים. יש אפשרות להרכבה של ממשלה אחרת ברשות גדעון סער. האם את בפעם הזו, לאחר ארבע פעמים צריך לומר, שנתניהו לא באמת מצליח להרכיב ממשלה, כי הפעם האחרונה, את יודעת, זה, אנחנו יודעים איך הממשלה נראית. האם אז אתם תדרשו מנתניהו לעזוב את רשות המפלגה? לא. יש לנו כללים בתנועה. אנחנו לא כמו השמאל, אנחנו לא עורפים את ראשם של העומדים בראש. יש בחירות. היו לנו פריימריז, הוא ניצח בפריימריז הפנימיים בליכוד, ואנחנו הולכים איתו עד הסוף. זו הדרך, זו השיטה, וזה מה שנכון. אם יהיו פריימריז לרשות המפלגה, והוא לא יזכה, אז אנחנו נחליט. העם צריך לבחור בליכוד, הבוחרים צריכים לבחור, כן. אנחנו צריכים לכבד את הכללים של הדמוקרטיה. חברת הכנסת מתי יוגב הליכוד, שיהיה לך הרבה הצלחה. תודה רבה לך, נדב. תודה רבה.